בוקר טוב, אנחנו פרשת אחרי מות גדוי אישים. נתחיל לפי הסדר. פרשת אחרי מות בעיקר עוסקת בענייני יום הכיפורים. כי ביום הזה אכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. ידועים דברי חז"ל במסכת יומא עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורי מכפר עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורי מכפר עד שירצה את חברו את זה דרש רבי אלעזר בן עזריה מכל חטאותיכם לפני השם תתארו עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורי מכפר עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. אתה קורא את דברי המשנה ואתה משתומם. בינתיים לא, תודה רבה. אתה משתומם מה רבי אלעזר בן עזריה בא להוסיף על דברי תנא קמא. תנא קמא אמר עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים לכפר עד שירצה את חברו ורבי אלעזר בן עזריה אמר בדיוק את אותו דבר. טוב, אז מה רבי אלעזר, אתה יוצא מנקודת הנחה שיש לנו אלצהיימר קשה ואנחנו שכחנו את מה שקראנו לפני רגע? אפשר לומר שרבי אלעזר מוסיף על דברי תנא קמא מקור ללימוד. רבי אלעזר בן עזריה אומר מכל חטאותיכם לפני השם תתארו, מביא פסוק. אם ככה, עם הדברים היה צריך לומר לכאורה אחרת. היה צריך לומר עבירות שבין אדם למקום וכולי. דרש רבי אלעזר בן עזריה מניין, שנאמר מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. ובזה היינו גומרים את הסיפור. עריף, לא עריף. מהגאונים, אלא יש אחד מהפרשנים עליהן יעקב, הוא מביא חידוש גדול, הוא אומר שרבי אלעזר בן עזריה אומר עיקרון מבהיל. לא נעריך פה באיך הוא מוציא את זה מהדברים של רבי אלעזר בן עזריה שאי אפשר היה להוציא מדברי תנא קמא, אבל בשורה התחתונה מה שהוא אומר שלא תחשוב שכשאתה בא להתפלל ביום כיפור, אז אתה... והתפילה יוצאת מעומקא דליבה, אז ריבונו של עולם מכפר לך על העבירות שבין אדם למקום, אבל אם יש לך איזה סכסוך עם השכן, שם יהיה לך איקס. ועד שאתה לא תלך להתפייס איתו, אתה לא תקבל סליחה על המעשה הספציפי הזה. זו הבנה אחת, ההבנה שאנחנו רגילים אליה. אבל מסביר הריף על עין יעקב ואומר לא, לא, לא. רבי אלעזר בן עזריה בא לחדש חידוש מרעיש. הוא אומר כל עוד אתה לא פתרת את הסכסוכים שלך עם אנשים שנמצאים סביבך ולאו דווקא סביבך, הרחוקים והקרובים, כל עוד לא פתרת את זה, אין לך את הכרטיס כניסה ליום כיפור. אין לך את הכרטיס כניסה ליום כיפור, המשמעות היא שגם עבירות שבין האדם למקום לא יתכפרו לך ביום כיפור. כי לא עברת את השלב הראשון. מי שלא עובר את השלב המקדים לחידון התנ״ך, לעולם לא ימצא את עצמו יושב איפה? ביום העצמאות ביחד עם אבשלום קור? ביחד עם אבשלום. נשיא המדינה. עכשיו מריצים אותו? טוב. הוא לא ימצא את... זה חייב לעבור שלב מקדים. אותו דבר ביום כיפור אומר הירי פלן יעקב לשיטת רבי אלעזר בן עזריה. כל עוד אתה לא פתרת את הבעיות שלך עם החברה, לא פתרת את הבעיות שלך עם אשתך, לא פתרת את הבעיות שלך עם השכנים, לא פתרת את הבעיות שלך עם העובדים בעבודה איתך ביחד, אין לך כרטיס כניסה ליום כיפור. אומר הרב גלינסקי שהדבר הזה מבהיל ומפחיד, אבל מה זה מלמד אותנו? רבי חיים פלאג'י הביא את היסוד הזה ואמר שכשם שזה גור... צריך לעורר את האדם ללכת ולבקש סליחה לא פחות מכך זה צריך לעורר את הנפגע לסלוח על מה שעשו לו כי אחרת אם אתה לא תסלח על מה שעשו לך אם אתה תהיה קשה לרצות אומרים חז"ל, ארבע מידות באדם אצל הכעס, נכון? Yeah, yeah, yeah. יש קשה לכעוס, נוח לרצות, כל מיני מדרגס יש לנו שם. Yeah, yeah. אז יש אחד שהוא קשה לרצות, עד שאתה מרצה אותו, יוצאת לך נשמה, וגם אז, אם בכלל. Yeah, yeah. יש כזה, יש אחד שהוא גם קשה לכעוס, אבל אם הצלחת להדליק אותו, חבל לך על הזמן. <laughs> חבל לך על הזמן, הוא לא נכבה. הבן אדם לא נכבה, אתה תוריד עליו כבאית, מה שאתה רוצה, מכתזית תביא עליו, הוא לא נכבה, הבן אדם. בא רבי חיים פלאג'י ואומר לך, תדע לך, שלא פחות חשוב זה לדעת לסלוח. כי אם אתה לא תסלח, אז בסופו של דבר, יהיה כתוב עליך איקס. למה? כי בגלל ההתנהלות שלך, פלוני אלמוני הלך לו יום כיפור. פלוני אלמוני לא היה לו כניסה ליום כיפור בגלל שאתה התעקשת ולא מחלת. יש סיפור, הבאתי אותו פה כבר כמה פעמים, אבל מורגע, מורגע לנו שאתם שוכחים את הסיפורים שלי, אוהב. וחוץ מזה גם אם לא, אוהבים לשמוע. אוהבים, או, ציון מתקן, זה זה לא שאתם שוכחים, זה שאתם שוכחים, אוהבים לשמוע פעמיים. אוהב. הרמ"א בהלכות 100 יום כיפור, אומר, <laughs> הרמ"א אומר בהלכות יום כיפור שיש אדם אחד שלא צריך למחול לו. <laughs> אתם יודעים מי זה? מי שנפטר, <laughs> לא, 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 <laughs> לא מי שנפטר. <laughs> מי שנפטר צריך למחול לו. <laughs> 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 אומר <laughs> הרמ"א והמוכל <laughs> לא יהיה אכזרי <laughs> מלמחול. <laughs> תירגע. תירגע, תח... תכ... זה בסדר, אתה יכול למחול, לא קרה שום דבר. אם לא שמכוון לטובת המבקש מחילה. ואם הוציא עליו שם רע, אינו צריך למחול לו. וואו, וואו, הטיל פצצה. בא בין, אתם יודעים מה זה מוציא שם רע? זה לא כזה קשה. מוציא שם רע זה אחד שהתחיל... השבוע העברתי שיעור על הלכות לשון הרע. ובכנסת, רע, אחרי התפילה. אז יש שמה, יש לנו בהלכות לשון הרע שלושה גדרים. יש לנו רכילות, <אח> לא, רגע, יש לנו רכילות, יש לנו לשון הרע, ויש לנו מוציא שם רע. מה ההבדל בין רכילות לבין לשון הרע לבין מוציא שם רע? רכילות זה לומר על פלוני על כל מיני דברים שהם לא בהכרח לא טובים. אבל עצם זה שסיפרת, זה יכול להתחיל ליצור כדור שלג מתגלגל. לשון הרע זה לומר על פלוני אל דברים לא טובים שהוא עשה. הכל אמת. מוציא שם רמה זה. לומר על פלוני אל דברים לא טובים שהוא לא עשה. עכשיו אני אגיד לכם בדיוק איך זה מתחיל. בן אדם מגיע, מספר לשון הרע, אבל אז... כדי שהסיפור יהיה מעניין, הוא מוסיף עוד כל מיני, מעבה את הסיפור, מה שנקרא. אוטומטית, באותו רגע, הוא הפך מקטגוריה של מדבר לשון הרע, למוציא שם רע. בא הרמה ואומר, על מוציא שם רע אתה לא צריך למחול. טוב, אז מה יעשה הבן אדם שהוציא שם רע? נשאר תקוע. הבטחתי לכם סיפור. בספר אורחותיך למדני לרב שטיינמן זצ"ל מובא מעשה על אחד מבני ציון היקרים שכמה אינשי דלא מעלי כמה אנשים לא בעלי יותר מדי מעלה גדולה הוציאו עליו שם רע בארץ ובחוץ לארץ הוציאו עליו שם רע הגיע לרב שטיינמן קצת כמה ימים לפני יום קיפר בחודש אלול בא אל הרב שטיינמן ושאל לו, הוא שהיה מעורב בכל הפרשייה שמה ידע בדיוק מי הנפשות הפועלות ידע בדיוק מה קרה מה נכון מה לא נכון ושאל אותו האם יש עליו חיוב למחול או שהוא לא חייב למחול הרב שטיינמן בלי להתבלבל ענה לו בשאלה מה יעזור לך אם לא תמחול? אז היהודי השיב הרי אין עליי חובה למחול שהרי סוף סוף הוא הוציא שם רע ולכן אני שוב שואל אם אני צריך למחול ושוב הרב שטיינמן ענה לו את אותה שאלה הוא ענה לו תקשיב את הרמה הזה גם אני מכיר אבל מה יעזור לך אם לא תמחול? וזה לפעמים אנחנו אז הרמ"א אמר הרמ"א אמר שאם הוציא עליי שמר אני לא צריך למחול ברוך השם מה זה יעזור לך בחיים? יפה. מה זה יעזור לך בחיים לא תמחול? אז נכון יש לך רמ"א בו צריך להבין למה הרמ"א אמר את זה אבל לך זה יעזור משהו בחיים אם לא תמחול? מה דפקת לו את האוילם הבא? אתה נהנה מזה שאתה באוילם הבא, הבא תהיה זה למעלה זה נשמע. זה נשמע להפנות את הלח"י השנייה שזה לא אידיאולוגיה שלנו להפנות את הלח"י השנייה? לא אידיאולוגיה שלנו רגע, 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 רגע. היה איזה, היה איזה סיטואציה, בן אדם הוציא שם רע. עכשיו, המחילה היא ביני לבין ריבונו של עולם כלפיו. הוא לא יוציא עליך עוד פעם שם רע, הוא לא יחשוב שאתה ילד כאפות. אתה כבר לא ילד. אבל לא, זה לא שהוא יצטייר לך, והוא, הנה, יאללה, בסוף הוא מחל, בוא נוציא עליו עוד שם רע. הבן אדם כזה ודאי שלא מוכלים. מדובר פה על סיטואציה שהייתה. ונגמר הסיפור. מה יעזור לך עכשיו לא תמחול? מה באוי למבא, זה שאתה תראה אותו, שאתה יושב בשורה ראשונה, והוא יושב בשורה שלושים, ליד שם הלבה הרותחת, או אני לא יודע מה מחכה לו שם בשורה שלושים, אז מה, זה מה שיעשה לך תחושה טובה באוי למבא? רוצים, לפני, נביא דוגמה לזה. דוגמה לזה מהגמרא. תוותר ותראה אותו יושב לפניך, תגיד, בוא הוא יושב זה זה, טוב. תגיד אם זה אמת שאני אומר על מישהו אמת. גם אם זה לשון הרע. ודאי, ודאי, זה לשון הרע. ודאי. יכול להיות שהרי מה מתכוון, שאם יש בן אדם שמחפש כל הזמן להוציא שם רע ובסוף הוא מבקש מחילה בואי תמחה לי, באמת. לא התכוונתי, ואחרי זה עושה את זה עוד פעם. יכול להיות, אנשים כאלה צריכים ללמוד אותם לקה. אבל לא כי אני, לא כי אני קשה לי למחול לו, כי כדי שילמד את הלקח, כדי שיפסיק להיות בן אדם רע. זה לתועלת. זה כמו שהטענו לומר לשון הרע לתועלת. יש מצבים שהטענו לומר לשון הרע. בספר מלכים, כולנו מכירים את הסיפור על נבות הישראלי ואחיו. יש לך מקרה טרגי יותר מהמקרה הזה? יש. אבל הוא מקרה טרגי. יש פה איזה מלך שחומד באיזה קרקע שנמצאת ליד הארמון שלו, מנסה בדרך ישרה, וכשלא הולך לו, מגיעה אשתו, הזבל, ומסיתה אותו. ואז גם רוצח וגם יורש. אין לך עוול גדול מזה. זה זה שהשלטון, השלטון, סליחה על הביטוי, מסריח. גם רוצח, גם יורש, מה לא קרה שם? מקרה מאוד טראגי. יומו של אחאב הגיע. נבות כבר עלה בסערה השמיימה. יומו של אחאב הגיע. אחאב כנראה שהיו לו גם זכויות. ובספר מלאכים פרק כ"ב כתוב: ויאמר השם, מקור תשע, מי יפתה את אחאב? ויעל ויפול ברמות גלעד. למה צריך לפתה את אחיו? <אז> יש לו זכויות <אז> לבן אדם, צריך למצוא עליו עוד עוון אחד, ונגמר הסיפור. עכשיו הקדוש ברוך הוא מבקש מתנדב אמיץ יד באוויר. אני צריך אחד שילמד פה חובה על אחיו. אווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו ויעמוד לפני השם, ויאמר אני אפתנו. ויאמר השם אליו, במה? מה אתה, תגיד לי איזה משהו לא טוב שהוא עשה. ויאמר אצא, והייתי רוח שקר בפי כל נביאיו, ויאמר תפתה, וגם תאכל, צא ועשה כן. לא משנה מה היה שם. בשורה התחתונה אומרים חז"ל, הרוח הזו זו היה, זו היה רוחו של נבות. זו היה הרוח של נבות הישראלי. עשה לו שם תרגיל וגרם לאחיו לחטוא ונגמר הסיפור. אבל מה אומרים חז"ל? מה זה כשכתוב צא והשכן? למה היה צריך לכתוב צא? אם ריבונו של עולם היה אומר, עשה כן, הוא לא היה מבין שצריך ללכת לעשות השליחות? אלא אומרים חז"ל, שריבונו של עולם אמר לו, צא ממחיצתי. Yes. אתה רוצה ללמד, אתה נמצא בעולם העליון, ואתה עכשיו רוצה ללמד חובה על אחיו? אין בעיה, תלך, אבל תדע לך שאין לך זה <אח> one way tickets. אתה הולך, אתה לא חוזר. בלי חרטות, מה שנקרא. זהו. רגע, רגע. תגידו לי, אין לך עוול גדול ממה שעשה אחיו לנבות הישראלי? פירק את המשפחה, לקח להם את הרכוש, וריבונו של עולם מקפיד עליו. למה? כי הוא מוכן ללמד עליו חובה. מוריי ורבותיי, יש פה מסר עוד יותר מבהיל. הרי במה אנחנו מתעסקים? ריבון הדקו לאלמה, אנחנו מתעסקים? בשיח שיש בין ריבונו של עולם לבין הרוחות. איפה השיח הזה התקיים? מן הסתם בעולמות העליונות. העליונים. רגע, רגע, רגע. גם בעולמות העליונים אנחנו נמשיך עם הפוילשטיק שלנו? גם שם נמשיך עם השטויות של הקינה ושל הנקמה ושל הנתירה? אומרים לך חז"ל? הנה הראיה שכן. כמו שאתה יצאת מכאן, כך אתה תהיה שם. ושם זה פדיחות. שם זה פדיחות, כי כשאתה שם, אתה לא יכול להתייפייף בחוץ ולהיות מנוול בתוך הבית. שם כשאתה מתייפייף, כשכולם רואים את הנבזות שלך מול הפרצוף, זה, זה נשפך החוצה הדבר הזה. לא איך שאנחנו מסיימים את הקדנציה כאן, כך אנחנו עולים לשם, חבר'ה. שלא יהיה לכם הווה אמינא שזה הולך להיות אחרת. אנשים חושבים, יעשו פה מה שהם רוצים, יגיעו לשם, כל היום ייקחו קיסם ויאכלו מהלוויתן. כמו סלמון באולמות, הסלמון הגדול הזה. חושבים שכל היום יאכלו את הלוויתן, תשכחו מזה. מי שלא עובד כאן, לא הולך להיות לו אטרקציה שם. מי שיעבוד כאן כמו שצריך, גם שם הולך להיות חוויה, לא יודע עם הקיסם דווקא. אבל הולך להיות חוויה. אומר הליבוש, יש תופעה כזו ביום כיפר, שבאים לכל הבתי, לכל הבית כנסת, לכל האנשים בבית כנסת, סליחה אם פגעתי בך, סליחה אם פגעתי בך, נכון? מכירים את המנהג הזה? הגבאי אומר, בדרך כלל הוא ילד... יש גם מנהג כזה שהגבאי אומר, עומד על הבימה, דופק, בבקשה שכולם ימחלו, והם מתחילים להתפלל. טוב, נו, מה אתה יודע מה עבר בליבותם של אנשים שם? אומר לך הלייבוש, המנהג הזה הוא מנהג שטות. למה מנהג שטות? לא, מתכוון, יפה מאוד, אני מתכוון. אני בא לפנחס, תקשיב טוב, פנחס, אני בא אליך ביום כיפר. כשאני בא אליך ואני אומר, פנחס, אני מבקש שתמחה לי על כל מה שהצגתי לך השנה. מתכוון לזה במלוא המילה. אבל אני אגיד לך את האמת. מה אליי? אתה תבוא לזה כשבאמת פנחס, אני שואל אותך שאלה. אני בא אליך ביום כיפר. אני אומר לך, פנחס, תמחה לי על כל מה שעשיתי לך כל השנה. מה אתה תענה לי? מה ודאי, מה ודאי, מה עשיתי לך? יבוא, אתה, אתה יודע, בוא נעשה סיפור הפוך. אתה תבוא אליי, אתה תבוא אליי. פנחס בא למרדכי ואולנו. לא. מורדכי, אני מבקש סליחה על כל מה שעשיתי לך כל השנה. מה אני עונה לפנחס? פנחס, מה אתה מבקש סליחה? מה עשית לי רע? מה עשית לי? אתה כל יום רביעי הגעת לשמוע את השיעורים שלי. אני יכולתי לצעוק, יכולתי להגיד, הייתי צריך ציבור כדי שאני אוכל לצעוק. ברוך השם, אני צריך להודות לך. מה אתה בא לבקש ממני סליחה? אומר הליבוש, תופעה. אנשים הולכים לבקש סליחה ממי שלא צריך, ושוכחים לבקש סליחה ממי שצריך. <laughs> הוא אומר לך, אין לך מנהג שטות, בוא נקרא אותו בפנים. <laughs> תראו בפנים. <laughs> ולא כאלו השוטים, מקור שמונה לקראת הסוף, שנוהגים לבקש מחילה, איש מאת מכרו, ואיש מאת רעהו, שיודע שלא פשע כנגדו. ואם פשע כנגדו, אינו נותר לו שנאה, ובמי שפשע כנגדו, אינו מפייס ונותר לו שנאה. אין זה אלא מנהג שטות. ואדרבה, הם מעוררים על עצמם את מידת הדין, ליתן מקום לשטן, לקטרג עליהם. תראו איזה דברים אווילים. איזה דברים אווילים. ממי אתה מבקש סליחה ממי שאתה לא צריך? סליחה זה לא, זה, זה לא איזה אקט שצריך לעשות לפני יום קיפר. סליחה זה דבר אמיתי, תבדוק במי פגעת, מי נפגע ממך, ותלך לבקש סליחה. כן. אני רוצה עכשיו לחזור לעיקרון, אני פחות רוצה לדבר על הפוגע. אני רוצה לדבר דווקא על הנפגע. מה תפקידנו כנפגעים בתוך כל הסיפור הזה? פרשת גדוישים. לא תעשו עוול במשפט לא תישא פני דל, אני במקור 14, ולא תהדר פני גדול, בצדק תשפוט עמיתך. אומרים חז"ל במסכת שבועות, מה זה בצדק תשפוט עמיתך? הבדן את חברך לכף זכות. אנשים חושבים שרואים גבר נוסע בשבת, אז מה הם אומרים? כנראה שהוא בהיריון, הוא נסע ללדת. לא צריך להיות אידיוט כשמלמדים זכות. אנחנו לא מלמדים זכות במציאות שהיא לא הגיונית והיא לא, לא אין, אין שום קשר בינה לבין המציאות. וגם לא אמרתי שאתה עומד על, סיפרתי כבר שגיסי היה גר בהרצליה פיתוח. היה היה כמין גשר, שכשהיה היה הולך לבית כנסת, היה גשר שהיה עובר מעל כביש החוף שמה, ומחבר אותו להרצליה הלא מפותחת. בסדר? <laughs> עכשיו, היה מנהג, שכשהוא היה עולה על הגשר עם הילדים, אז הוא היה עומד על הגשר, ושם בלי עין הרע, או עם עין הרע, הרבה רכבים עוברים שם בשבס. היו עומדים על הגשר, וצועקים, לא בצעקות, גם כך אף אחד לא שומע, זה גשר, כן? הוא למעלה. אף אחד לא... היו צועקים לעצמם, שבס. שאלתי אותו, מה אתה עושה? מי שומע אותך? הוא אומר שזה בשבילי, זה לא בשבילה. שאני לא אתרגל למראות האלה. שאנשים נושאים בשבס. אבל מופיע את זה כל שבוע. כל שבוע. זה נראה okay. שהוא מתרגל כבר לצעקה שבס. למה סיפרתי את זה? מה רציתי לומר בזה? אה, עכשיו אתה רואה את כל ה... כולם שם נוסעים ללדת? מה, זה הולך להיות אינפלציה בלניאדו. זה לא הייתה... אתה לא צריך להיות טיפש. כשנולדים זכות. הרמב״ם נותן לנו את הכלי, מה הכוונה של ללמד זכות, אומר הרמב״ם במקור 16, ואבדן את כל האדם לקו זכות, oh. עניינו, שאם יהיה אדם שאינו ידוע לך, לא תדע אם צדיק הוא אם רשע. Oh. לא מדובר שאתה מכיר את הג'וקר. אתה יודע, הבן אדם הזה <laughs> מנוול מהשורה הראשונה. Oh. בסדר, לא מדובר על זה, אומר לך הרמב״ם, אתה לא יודע אם הוא צדיק או רשע. אתה רואה, הבן אדם לא, לא דתי, הבן אדם לא שומר תורה ומצוות, הבן אדם לא שומר שבת. מה, עכשיו הוא נוסע בשבת ללדת? אתה לא צריך בכוח לדחוף את הלדת הזה. אבל אלא מה, אומר לך הרמב"ם, אתה, אתה, אתה פתאום רואה רכב יוצא מאלון מורה. סביר מאוד להניח. שאלה מה הרכב הזה יצא מאלון מורה? <אפ il> פיקוח, נפש. פיקוח נפש. מה אתה לא צריך, וואו הנה, לך תדע, אולי הבן אתה רואה מישהו נוסע בשביל ההיקפי, נוסע בשביל ההיקפי מאחורה, יוצא דרך, דרך האזור תעשייה. אה, הוא נסע משם כדי שלא נראה אותו. התחיל להתפרפר ב... תירגע. הוא נסע משם כדי לא להפריע לשלוות השבת שבאלון מורה. לפני כמה זמן אני עולה מהתפילה מלמטה, תפילת שחרית בשבת בבוקר. עולה, אני רואה ארבעה תרמילאים עולים. משביל ידידיה. עולים מלמטה משביל ידידיה. אני מסתכל עליהם, אני אומר, גיד שווה, שבת שלום. מאיפה נחתתם עלינו? מנתניה. <laughs> הגיעו מנתניה, אכנו את הרכב למטה. אוקיי? <laughs> okay? עולים משביל ידידיה. <laughs> אז שמה, בסדר, צד... אתה... אתה... אתה מבין שיש אנשים שנוסעים בשבת ובאו לטייל. אל תתחיל ללמד ספורט. <laughs> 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 בטח מכבדים, לפחות הם באו לילון מורל, אישור שומר שבת. ברגע שאתה רואה מדהים בתפקיד, אתה כבר תגיד לך מושג מה הוא עושה ומה לא, ואם היא... נכון. אני נזכרתי אותה קבוצה. כן. זה לא קבוצה, זה ארבעה אנשים היה. ארבעה אנשים, שני זוגות. כן. ואמרו לי שבת שלום. גם אני אמרתי להם. גם אני אמרתי להם שבת שלום. אפילו דיברתי איתם שבאת, שבאת, שבאת אומרים שאולי שומרים שבת, בסדר. Oh, yeah. בכל אופן, אומר הרמב״ם, מדובר בבן אדם שאתה לא יודע להגדיר אותו אם הוא צדיק או רשע. ותראה הוא עושה מעשה. או אומר דבר, שאם יפורש באופן מה, הרי הוא טוב. ואם תפרשו באופן אחר, הרי הוא רע. אתם מבינים את המציאות שהרמב״ם נותן פה ללימוד זכות? אז יש לך אפשרות לפרש אותה כטוב? יש לך אפשרות לפרש אותה כרע? אז תפרש את זה כטוב. ואל תחשוב בו רע. אבל אם היה איש ידוע שהוא צדיק, הוא מפורסם במעשה הטוב, ונראה לו מעשה שכל תכונותיו יורו על היותו מעשה רע, כן, כמה שאתה נראה זה, ואין להכריע בו שהוא מעשה טוב אלא בדוח הקרב מאוד, הוא באפשרות רחוקה, צריך לפרש אותו כטוב. אומר לך הרמב״ם, אתה רואה צדיק שפתאום עשה מעשה ומאוד מאוד קשה לך ללמד עליו זכות? אומר לך הרמב״ם, תתאמץ, תהפוך את העולם, לא יודע מה תעשה עד שתמצא את הנקודה הטובה בבן אדם. אז זה קודם כל מכניס אותנו לפרופורציה של לימוד זכות. אבל כשבא בן אדם ופגע בנו וביקש סליחה, אני לא אומר עכשיו לדון אותו, כשבא בן אדם ופגע בך ומבקש סליחה, זה לא קשור פה ללדון לזכות. לדון זכות. לזכות. זה נכון שהרבה פעמים כשבן אדם בא לבקש סליחה, כבר אמרנו את זה לא פעם ולא פעמיים, שכשבן אדם בא לבקש סליחה, הרבה פעמים הוא גם מסביר למה הוא עשה את מה שהוא עשה. בדרך כלל ההסבר מאוד מאוד מזיק. בדרך כלל הוא מאוד מזיק, כי ההסבר בא להצדיק את מה שעשיתי. אילו היינו מגיעים ואומרים, תשמע, הייתי לא בסדר נקודה. לפעמים זה הרבה יותר טוב מכל ההסברים שאתה עומד עכשיו לדחוף שם. אז יש את המקום הזה של הלמחול, תלמד זכות על הבן אדם שהוא באמת עשה תשובה. למה קשה לנו למחול הרבה פעמים? כי אנחנו אומרים, רגע, אולי זה מהפה ולחוץ כל הסיפור פה. מאיפה אני יודע שהוא לא יחזור על זה? תלמד זכות. תחשב שהוא תדעי, שיהיה לך בראש שהוא לא יחזור על זה. באמת צדיק. יש, חז"ל אומרים, יש ש... שאלה, של... שאלה גדולה של רב חיים שמואלביץ. כתוב ש... הקדוש ברוך הוא, מי שדן לכף זכות, דנים אותו לכף זכות. שם בשמיים. עכשיו, רב חיים אומר, הוא מקשה, הוא אומר, מילא אנחנו, שאנחנו לא יודעים באמת מה הייתה המגמה של הבן אדם, אומרים לך, אתה לא יודע מה המגמה? במקום לפרש את זה בצורה לא טובה, תן לזה פרשנות טובה. אנחנו בשר ודם. שלא יודעים, לא, לא בוחני כליות ולב, אבל ריבונו של עולם, שהוא בוחן כליות ולב, שאין דבר נעלם מעיניו, איך שייך אצלו המושג של לימוד זכות? מה, ריבונו של עולם התעלם ממה שבאמת קרה? הרי לא, לא ייתכן לומר לימוד זכות אצל ריבונו של עולם. אומר לך רב חיים שמואלביץ, תראו וורט נפלא. אומר לך רב חיים, אומרים חז"ל, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. מה הכוונה? גם הצדיקים, יש להם חטאים. עושים מעשים לא יפים. לא נכון. זה לא הפשט. הפשט הוא... אולי זה, אולי זה כן הפשט, אבל בוא נגיד דרוש אחר. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב, ובתוך הטוב לא יהיה איזה נגיעה של חטא. למשל, אדם, אדם מעביר שיעור, למה? כי הוא אוהב שבסוף השיעור באים ואומרים לו, יישר כוייך. <laughs> לא לשכוח לבוא עליי בסוף השיעור, בסדר? הוא אוהב שבאים אליו בסוף השיעור אומר לא לו יישר כוייך. אה, אז זה יפה מאוד שהעברת שיעור, אבל תכלס, מה מניע אותך? הישר כוייך. שנתנו לך צ'פחה על השכם. אז המעשה הוא טוב, אבל יש בו איזה משהו לך אומר לך רב חיים, כוונת חז"ל כשהם אומרים שמי שדן לכף זכות, דנים אותו לכף זכות, הכוונה שקודשבריחו יעלים העין, כשהוא עשה מעשה טוב, קודשא בריך הוא יעלים העין, בכל הצדדים הרעים שיש במעשה הזה. ובשמיים מה ירשמו לו? לא? היהודי הלך להעביר שיעור לשמה. נטו לשמה בלי לקבל שום תמורה. למה? כי אתה דן לכף זכות, גם קודשא בריך הוא ידון אותך לכף זכות. אתה דעת להעלים עין, גם קודשא בריך הוא ידע להעלים עין מאיפה שצריך. אומרים חז"ל כל המעביר על מידותיו מעבירין לו על כל פשעיו אומר רש"י מה זה מעביר על מידותיו? שאינו מדגדק למדוד מידה למצערים אותו הוא לא, הוא לא יתחיל ללכת עם פינצטה הוא לא מדגדק הוא אומר בסדר יאללה בוא נחליק לא קרה שום דבר אדם כזה גם לא ידקדקו בכל מעשה שלו מה הדבר הטוב במעשה ומה הדבר הלא טוב אבל אם יבוא איזה דקדקן אחד הוא יתחיל זה נכון אתה צודק עשית אבל עשית גם ככה והיה גם ככה ותגיד מה הרגשת בפנים מה, מה זה יאללה תשחרר תשחרר כמה אתה חופר כמה אתה חופר אותו דבר התנהלו איתו אם אתה לא תחפור לא יחפרו לך, אם אתה תחפור גם אצלך יחפרו וימצאו כשחופרים מוצאים, מוצאים דברים כשחופרים. בוא ניתן דוגמה שבדרך שאדם הולך פה בעולם הזה כך מתנהגים איתו בעולם הבא. הגמרא בתענית מספרת על מעשה ברבי אליעזר שירד לפני התיבה היה היה, היה מצב של חוסר גשמים, מצב קשה, בצורת, הורידו את רבי אליעזר לפני התיבה, אמר עשרים וארבע ברכות ולא נענה. אמרו לו רבי אליעזר תודה רבה, פנה בבקשה את התיבה, העלו את רבי עקיבא לתיבה, הורידו אותו לתיבה, סליחה, ממעמקים כרעתיך השם. ירד רבי עקיבא אחריו ואמר אבינו מלכנו, אין לנו מלך אל עתה. אבינו מלכנו, למענך רחם עלינו. ברגע שהוא מסיים, מבול! ירדו גשמים. מבול! אנשים הוציאו את הבריכות שלהם. הוציאו את הכלים, מילאו, בורות, התמלאו, שכינו מערות, הכל התמלא במים. הו הו התחילו מרננים שם כל הנאייס בבית מדרש מאחורה <laughs> ראיתם? זה אומר הנה הרבה שלכם עלה מה קיבלנו? קדחת גורנישט לא קיבלנו גור גורנישט מיתא גורנישט רבי עקיבא עלה תראו איזה מבול מה אמרנו לכם? הוא יותר צדיק החבר'ה לא ידעו מה לענות לא ידעו תכלס גשמים ירדו אצל רבי עקיבא, ולא אצל רבי אליעזר. 24 ברכות הוא נתן שם. לא הועילו... אולי לך קצת זמן? אולי מה? אולי לך קצת זמן, אתה אומר שאולי זה רבי אלעזר, וזה... <laughs> יכול להיות, לא חשבתי על הפתרון הזה. בוא נגיד, אם הייתי תלמיד של רבי אלעזר, זה מה שהייתי אומר. <laughs> אבל חז"ל יצא בת קול ועשתה שולם עלייכם. היא ראתה את כל התלמידים שמה, שתמיד בוחשים. ועושים את כל הבלגן יצתה בת קול ואמרה, לא מפני שזה גדול מזה, אלא שזה מעביר על מידותיו, וזה אינו מעביר על מידותיו. או, oh, רגע, שואלים כל הפרשנים, הבאתי את זה פה דרך הציץ אליעזר, שמביא את זה בשם רבי ישראל מסלנט. <laughs> עצם זה. שרבי עקיבא מעביר על מידותיו, אז מה זה הופך אותו להיות? יותר גדול מרבי אליעזר. אם רבי אליעזר הוא לא מעביר על מידותיו, ורבי עקיבא מעביר על מידותיו, די לנו בתכונה הזו כדי להבין שרבי עקיבא גדול. אז מה זה שאת בת קול יוצאת ואומרת? לא מפני שזה גדול מזה. ודאי שהוא גדול. אומר לך רבי ישראל מסלן תשובה נפלאה. יש, רבי אליעזר היה מתלמידי בית שמאי. בית שמאי היה להם דרך בעבודת השם. הם היו מאוד מעבירים על מידותיהם. <אז> כן. הם היו מאוד מעבירים על מידותיהם. אבל לא כשהיה מדובר בעניינים רוחניים. שם הם ידעו לעמוד, כשהיה מגיע הגר ואומר, תלמד אותי את כל התורה על רגל אחת. היה מקבל נוגרה והיו מעיפים אותו מכל המדרגות, לא יודע בדיוק נוגרה הביאו לו לא שמה. אבל דחפו מאמת הבניין. אתה לא תשחק עם התורה, תורה זה לא צעצוע. תורה לא לומדים על רגל אחת, אתה רוצה ללמוד, תבוא ללמוד, אתה רוצה על רגל אחת, לך תנשנש לא יודע מה. פה לא בבית מדרש שלנו. היה להם עיקרון רוחני. רבי עקיבא, היה לו עיקרון אחר. רבי עקיבא, היה לו סובלנות גם בתוך בית המדרש. היה דרך אחרת. עכשיו מה אתה, חז"ל אומרים אלו ואלו דברי אלוקים חיים זה שתי גישות בעבודת השם. שתי גישות. אלא אתה צריך לדעת, ש... אז מה הטענה על רבי אליעזר? אין פה שום טענה. אבל אתה צריך לדעת שאם אתה בחרת בגישה, בדרך שאתה בחרת ללכת, ילכו איתך. אם אתה אדם ביקורתי כלפי החברה, תדע לך, אין בעיה. אתה מאמין בביקורת, זה בסדר גמור, ביקורת יכולה לתקן דברים, תלוי איך אתה, הכל בסדר. אבל אם אתה כל הזמן ביקורתי, תדע לך, שגם איתך יתנהגו בביקורת, וכמו שאתה באת לתקן את העולם בביקורת, גם אותך יתקנו בביקורת. אבל אם יש, עכשיו אני לא אומר איזה דרך לבחור, כל אחד יבחר את הדרך שהוא רוצה. אבל יש בן אדם שהחליט, אני רואה רק הכל בעין טובה. יבוא הבן אדם הביקורתי ויגיד לו, מה העין טובה? מה העין טובה? אם רק תהיה עין טובה, טובה. אין בעיה ככה ואין בעיה ככה, רק תבין את ההשלכות. איך שאתה מתנהג, כך מתנהגים איתך. עוד כלל, לפני שאנחנו מסיימים, זה כלל חשוב בעניין הזה, אני חוזר לעניין הזה של הצד הנפגע. לפעמים אנחנו נפגעים, ואז אנחנו מעדיפים מה? אנחנו מעדיפים לשמור את הכל בבטן. נכון? שומרים את הכל בבטן. לא רוצים, עזוב, לא מדובשך ולא מעוקצך, תעזוב. בא בן אדם, סליחה אם פגעתי בך, הכל בסדר, לא קרה שום דבר, מה פתאום, סליחה, ברגע שהוא מסובב את הראש, oh, איזה מי שברח הוא מקבל. למה? שומר בבטן. אומרים לך, אומרת לנו התורה הקדושה, לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכח תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. מה המשמעות? אומר לך הרשב"ם, אם גמלך רעה, לא תתראה לפניו כאוהב. אל תחייך כמו אידיוט כשאתה רואה אותו ברחוב, ובפנים תקלל אותו. אתה רואה את הבן אדם עובר ברחוב, תעשה לו פנים זועפות, אבל אל תשאיר את זה בפנים זועפות. אתה רואה את הבן אדם, תלך אליו. תגיד לו, תשמע, אני רוצה לדבר איתך בארבע עיניים. בוא נישב תהדורים, אני נפגעתי ממך. אני רוצה לדבר איתך, אני רוצה להוציא את זה עליך. אם הוא בן אדם ישר, הוא יגיד, וואו, תודה רבה שבאת. אני גם רוצה לשים את הכל מאחורינו, בוא נשמע. הוא אומר, תשמע, נפגעת? תהיה חזק, צדיק, תהיה חזק. בעיה שלך שאתה פגיע. טוב, מרחם על הבן אדם. אומר לך, הרשב"ם לא תשנא את אחיך בלבביך, אל תשמור בבטן. תפתח איתו, תשים את הדברים על השולחן. ברגע ששמים דברים על השולחן, זה בדרך כלל מצליח. עברתם את השלב, אבל הרבה פעמים בשידוכים, אני אומר לחבר'ה, הבחור בא ואומר, תשמע, קשה לי עם זה שהיא ככה וככה. מתנצל מאנשים אבל אני תמיד שומע רק את הצד של הגברים. אני מאמין שגם לאישה קשה שהוא ככה וככה. אבל כשבא אליי בחור ואומר קשה שהיא ככה וככה, אמרתי תגיד דיברת איתה על זה? אומר לא לא נעים. מה לא נעים? <laughs> איך אתה רוצה שהשסתום הזה ישתחרר? תמצא את איך לדבר על זה, תמצא את המילים הנכונות בלי לפגוע, אבל תדבר, כי אם אתה לא תדבר זה כל הזמן יציק וזה יהיה חסם ביכולת לפתח רגש. אז צריך לפתח לדבר על הדברים. לשים אותם על השולחן ולדבר. בוא נראה עוד נקודה אחת. נקודה אחת שעוזרת לנו מאוד מאוד להתמודד ומאוד מאוד להיות מלמדי זכות ומאוד מאוד לסלוח. לא תיקום ולא תיטור את בני עמך ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אומר החינוך משורשי המצווה. שידע אדם וייתן אל לבו כי כל אשר יקרה הוא מטוב עד רע הוא סיבה שתבוא עליו מאת השם יתברך ברוך הוא. אומר לך החינוך תדע לך לא קרה לך בעולם הזה שום דבר אם ריבונו של עולם לא היה רוצה. כל מה שבא עליך זה כי כך רצה ריבונו של עולם. ואז יש אנשים אה, זה ריבונו של עולם? שום בעיה. אני יוצא למלחמה נגד ריבונו של עולם. אמר לי יהודי חשוב שהיה לו תקופה בחיים שהוא היה בדו-קרב עם ריבונו של עולם. והוא אמר לי שמתי אתה מרוויח מהמלחמה הזו? כשאתה מרגיש שהפסדת בקרב. צריך להבין, הוא הרחיב שם את הדברים, לא ניכנס לדברים שלו. אבל יש אנשים שאף פעם מלחמה של ריבונו שלנו לא נגמרת. הם תמיד במאבק איתו. וכשאתה כל הזמן במאבק, לא תהיה הרפאיה. אין הרפאיה משני הצדדים. מתי אתה מגיע למצב, כשאתה מבין, שאתה נלחם, לא... לא עם ה... שהמלחמה עם קודשא בריכוס זה דבר שאי אפשר לנצח, אלא תמיד מפסידים שם. התחושה של ההפסד מול ריבונו של עולם במירכאות, זה הניצחון הגדול שלך. כי אז אתה מרפא, ואז גם ריבונו של עולם מרפא. אבל אדם מביא על עצמו מה שאמרנו בדרך, אתה רוצה לחשוב שאתה איתי בקרב? אצל הריבונו של עולם אין האנשה יש תוצאה טבעית. אדם שחושב שריבונו של עולם מחכה לו בסיבוב עם נבוט ורק מחכה להוריד לו על הראש אם הוא לא יתנהג יפה לא מבין מה זה ריבונו של אוילם אמרנו כבר כמה פעמים שריבונו של אוילם זה אבא רחום וחנון הרבה יותר מכל אבא רחום וחנון אחר בעולם וכשזאת התפיסה שתלווה אותנו ונבין שהכל ממנו יתברך הכל חסדים גמורים, אז כל החיים שלנו השתנו מן הקצה אל הקצה. אומר הפלא יועץ, אתה יודע על מי מגיע הציווי, ואהבת לרעך כמוך? זה לא לאנשים שקל לך לאהוב אותם. אומר לך הפלא יועץ, זה על אנשים ששונאים אותך, עליהם הציווי הזה, ואהבת לרעך כמוך. תראו בסוף, מקור 29 וכתוב בספרים שאין בכל העבירות עבירה שעובר עליה תדיר כמו השנאה שבכל רגע עובר על מה שכתוב לא תשנא את אחיך בלבביך ועל מה שכתוב ואהבת לרעך כמוך וזהו הטעם שבעוון שנאת חינם נחרב בית המקדש וכל מין שנאה קרויה שנאת חינם שכל הטענות שיש לו לשונא הבל הם המעשה תעתועים ואחי ייתן אל לבו דמה שציווה הכתוב לא תשנא את אחיך בלבביך ואהבת לרעך כמוך לא הוא צרך לצוות על מי שמיטיב עמו ואין לו עליו שום תרומת דמאיך עתיתי שישנא אותו הוא בוודאי שאוהב אותו לא הוא צרך הכתוב אלא למי שהוא אויבו הוא מבקש רעתו, על זה צוותה התורה, שלא לשנוא אותו ולאהוב אותו כגופו. שיהיה לכולנו שבת שלום, ושנזכה להיות מהלא פוגעים ומהסלחנים, בעזרת השם.